נעים מאוד, אני יובל קשטחר. נחמד לצאת מהבועה האלגוריתמית הזאת של פייסבוק ולפגוש אנשים בחיים האמיתיים ולראות ככה קטנים. ברקע שלי אני מעצב חוויית משתמש, עבדתי עם כל מיני חברות, חלק גדולות כמו סודסטרים, חלק קטנות יותר כמו כל מיני סטארט-אפים. היום אני אספר על איזה תהליך קטן שעושים בחברות, שנקרא בעצם איך מייצרים דיזיין סיסטם. סליחה, אני אספר קצת על מה זה בכלל דיזיין סיסטם, ועל הדרך על איזה תהליך שעשיתי בחברה שהצטרפתי אליה, ואיך זה עשה לנו קצת סדר, ולמה זה כל כך חשוב. זהו, ההרצאה היום הולכת יותר לדבר על מערכות יחסים, איך בעצם אנחנו שופרים את המערכת יחסים בין המפתחים לבין המעצבים. מאוד חשוב, שזה בעצם כל הרעיון של דיזיין סיסטם. איך לייצר סוג של אליימנט בין הצוות, בצוות מוצר, בין הכותבים, בין המעצבים ובין המפתחים. אז בגדול התחלתי לעבוד בסטארט-אפ בשם מיוזיקו, וכשהגעתי אליו היה אינקונסיסטנסי מטורף, חוסר עקביות מטורף בעצם, בין כל המסכים שהיו בתוך המוצר הזה. למשל, זה היה עמוד הבית, לאחר מכן היה לנו B2B and B2C פלטפורם, זה הפלטפורמה אגב למוזיקאים, זה עדיין פלטפורמה למוזיקאים, שבעצם מחברת את כל התהליך היצירה של מוזיקה, בין מורים למוזיקה לתלמידים למוזיקה. וזהו, עשינו גם איזה פיבוט קטן תוך כדי, אני לא אעלה אתכם יותר מדי בפרוט. אבל בגדול, ככה נראתה ה-B2B פלטפורם וה-B2C פלטפורם. היה לנו עוד כל מיני עמודי נחיתה למורים, ועמודי נחיתה לשגרירים, ועמודי נחיתה לכל מיני, לכל מיני דברים. יש מלא אסטים שבעצם חברה צריכה לייצר, מלא מוצרים דיגיטליים, מלא נכסים דיגיטליים. וזה היה בלגן אחד גדול. לא היה עקביות בעצם בשום דבר במוצר שם, לא היה עקביות בכלל. עכשיו, הרבה אנשים נוטים לחשוב שיש את החוסר עקביות הזאת רק בסטארט-אפים קטנים. למרות שאת מתעשייה אווירית, ואת יודעת שגם בתעשייה האווירית יש חוסר עקביות מטורף, וזה מה שאני רוצה להגיד, שגם בחברות ענקיות כמו חברת הביטוח אולסטייט, אנחנו יכולים לזהות בדיוק את אותו חוסר עקביות. זה עמוד הבית של אולסטייט, ויש להם עוד investment page שהוא שונה לחלוטין באופן שבו יש קומפוננטות, באופן שבו הן מסודרות על הממשק, בלייאאוט, לאיך שהן מעוצבות, בטיפוגרפיה שלהם, בצבע שלהם, הכל שונה לחלוטין. זה דוגמה ל-Agent Search Page, ואתם יכולים לראות איך הכל שונה לחלוטין אחד מהשני. עכשיו, זאת היא חברת ביטוח מהגדולות שקיימות בעולם, אולסטייט. אם ניקח חברת ביטוח ככה בצד השני, שהיא ככה יותר טייט לגבי העיצוב שלה, אז אנחנו יכולים לראות פה את, מישהו פה מכיר את למונד? כן. מגניב. אז למונד זה דוגמה לחברה שהם ככה ממש על זה מבחינת איך שהם מעצבים את הממשק שלהם, הכל מאופיין און פוינט, בין אם זה בשפה היורית ובין אם זה בטיפוגרפיה ובין אם זה בכל הלייאוטים שלהם בממשק, ולהם לחלוטין יש קונסיסטנסי בין עמוד אחד למשנהו, ובין מוצר אחד למשנהו, ובין הקליימינג פייג' ובין זה הבוט שלהם, יש להם בוט שעוזר לכם בעצם to claim your insurance, שזה משהו מגניב כבר בפני עצמו, אבל נדבר על זה היום. וזהו, וזה יוצר אחלה של חוויית משתמש בסופו של דבר ואחלה של עיצוב. ומה שאני אנסה להגיד פה זה שחוסר עקביות מובילה לעיצוב רע. עיצוב רע מוביל לחוויית משתמש רעה. חוויית משתמש רעה מובילה לפחות כסף לחברה שלכם. אוקיי? אנחנו רוצים לנסות לייצר את העקביות הזאת בכל מחיר ומכל מיני סיבות. ועכשיו אני אגיד מה הסיבות. לפני זה. אוקיי, אז למה זה כל כך קשה לייצר את העקביות הזאת בעצם בין כל המוצרים? אוקיי? אז פרוגרמינג, תכנות זה בעצם באונדרי, זה בעצם גבולות. יש לנו למצביל בינינו של
פחות מכירים, אז יש בעצם דיבי וכל מיני חוקים וקודים שצריך להיות עקביים לגביהם. עכשיו, כשאנחנו מעצבים, משחקים עם בעצם תוכנת עיצוב שלנו, עם פיגמה או סקאץ' או כל כלי לעיצוב UI, אין לנו גבולות. אנחנו יכולים להזיז את הפיקסלים שלנו לאן שאנחנו רוצים, אנחנו יכולים לשחק עם כל מיני קומפוננטות, ובעצם זה בקשר לזה, אין לנו גבולות. וזה הסיבה שלפעמים למפתחים ולמתכנתים קשה להסתדר ביחד, כי אנחנו בעצם המעצבים מביאים עיצובים למפתחים ואומרים לנו אנחנו לא יכולים לפתח את זה, או שזה ייקח יותר מדי זמן, או שזה לא אפשרי כרגע, או שבוא נזרוק את זה לספרינט, ככה עוד חודש, בעייתי. וזהו. והדרך שבה אנחנו פותרים את זה בעצם, in order to create outstanding experiences, מעצבים ומפתחים חייבים לעבוד ביחד. וכדי לייצר בעצם את האישור קו הזה, אנחנו עובדים עם design system. אוקיי? design system. וההגדרה של design system היא בעצם מבחר של reusable components, זאת אומרת אפשר להשתמש בהם בשנית, אם לצורך העניין הגדרתי סוג של הדר או צבע או פונט שהולך בכותרת מסוימת, אז אני אוכל, זה מה שמגדיר לי בעצם את ה-UI ואנחנו הולכים להשתמש בו בכל מוצר שיצא עכשיו מהארגון, גם זה יהיה בעמוד נחיתה וגם אם זה יהיה באלף ואחד מוצרים פנימיים עכשיו שהארגון הזה מוציא, וזהו. עכשיו כיום יש המון המון חברות שמוציאות את ה-Design System שלהם כ-Open Source, כדי שבעצם כולם יוכלו לראות ולהסתכל ולבחון את ה-Design System ולחקור אותה. מי יודע מה ה-Design System הכי מפורסמת כיום בעולם? Bootstrap? Airbnb? Carbon? אני הייתי אומר Material Design, והייתי, הכרתי אפילו חלק כזה מפתחים שפיצו על זה שהיכולות פיתוח שלהם היו פחות ממה שהם הבטיחו, אז הם פשוט כל הזמן לקחו קומפוננטות ממטריאל כדי לפצות על זה. זה קטע כזה, נכון? אוקיי. מגניב, אז בעצם יש לנו המון המון design system שאנחנו יכולים להסתכל עליהם ולקבל מהם, להתרשם מהם, וזה בקשר לזה. עכשיו, האם דיזיין סיסטם מתאים לכל צוות מוצר? מה אתם חושבים? כן. כן? כן. עכשיו... תלוי בסטייג'. מה זה? תלוי בסטייג'. תלוי בסטייג', יפה. זו תשובה ממש ממש טובה. תודה, יונתן. בגלל ש... בואו נהיה שנייה ריאליים, אנחנו עובדים מאוד קשה, ואין לנו באמת יותר מדי זמן. ממש בתקופה האחרונה התחלתי לעבוד בסטארט-אפ חדש והכל צריך להיות מוכן לפני שבוע. אם אני אגיד לו, וואו, בוא שנייה נעצור הכל ונתחיל להגדיר את הדיזיין סיסטם, אז הוא יגיד לי שאני חי בסרט. אפשר לסייג את זה? כן. מה שחשוב למפתחים זה לעבוד ברמת קומפוננטים. אתה לא חייב לעצב אותם עליהם, אבל תגדיר אותם קומפוננטים. כי אם הוא יבנה את זה אחרת, בכן לא תוצא לך לעשות דיזיין סיסטם. סבב? זה אחלה הערה. אז תוכל לעצב את זה לפחות שיהיה לו את הקומפוננט. כן, לפחות שהוא ידע לאחרי זה שצריך להשתמש. שיהיה לי זה הדר וזה תשתמש בקומפוננט. אבל עכשיו זה יותר בקטע של כיבוי שריפות. עכשיו אנחנו כזה קצת... תמיד זה בקטע שריפות, כן? זהו. המצב הכי טוב לעשות דיזיין סיסטם זה למעשה כשיש סקיילינג מסוים. לצורך העניין סטארט-אפ שבדיוק גייס. זה שלב ממש טוב עכשיו לגייס מישהו ולהגדיר שאותו בן אדם יהיה אחראי על הדיזיין סיסטם בעצם. ויגדיר את כל הקומפוננטות ככה שעכשיו, אוקיי, גייסנו כסף, אנחנו הולכים לגייס עכשיו עוד מפתחים, עוד מעצבים. הבן אדם שמגדיר את הדיזיין סיסטם יהיה בעצם אחראי על האליימנט בין כל צוותי מוצר, שכולם ישתמשו באותן קומפוננטות, גם המעצבים וגם המפתחים. עכשיו דיברתי קצת על כל מיני אופן סורס דיזיין סיסטם שתוכלו לקבל מהם השראה, אז יש לנו את Fluent Design System, זה של מייקרוסופט, מסלייף נובט, יש לנו של שופיפיי, פולאריס, מהמוכרות, טלאסיאן שיצרו לנו גם את ג'ירה שאתם ודאי מכירים, ואת טרלו, ויש גם את האתר הזה שפשוט מרכז שם מלא מלא סטייל גיידס ומלא דיזיין סיסטמס, ממליץ לכם להעיף מבט, קחו קצת השראה
לפני שאתם ניגשים ככה לתהליך שלכם של הבנייה של הקומפוננטות, לפני שחבר'ה פה ממש ילמדו בפרקטיקה איך לעשות, או איך הם עשו דיזיין סיסטם. זהו, עכשיו, זה מוצר שאין יותר מדי ניסיון איתו, זה סטורי בוק, ידברו עליו גם אחר כך, אבל הוא בעצם מסייע לכם ויסייע לכם לבנות הקומפוננטות האלה במקום אחד מרוכז. יפה. אז איך מתחילים? דבר ראשון, אני ממליץ ללמוד את הנושא הזה שנקרא Atomic Design, ואני מאמין שגם ייגעו בו בשלב יותר מאוחר. מישהו פה מכיר את התחום, את הדבר הזה? מגניב. אז ברד פרוסט הגדיר לנו בעצם שהווב או כל מוצר שאנחנו מפתחים בנוי מכל מיני היררכיות, וזה מתחיל באטומס, מהדברים הכי קטנים, שזה יכול להיות הטקסטים או ה... סליחה, חבר'ה. כן. זה לא יעזור. מגניב. אז בעצם ברד פרוסט הגדיר לנו מה זה אטומיק דיזיין, שזה בעצם סוג של... זה בעצם הלחם וה... הלחם והמים? ככה? הלחם והחמה. יפה. הלחם והמים של... כן, הלחם והחמה של... הלחם והמים זה לא בג'ט. זה גרסה פרפקט. כן, אז אני ממש ממליץ להתחיל וללמוד מה זה אטומיק דיזיין, תיגעו בזה, אני מאמין, מאוחר. ובעצם אטומיק דיזיין מדבר על האנטומיה של דיזיין סיסטם, שזה מתחיל בעצם בקומפוננט, ב... כן, תלמדו אטומיק דיזיין. מגניב. דבר שני, כמפתחים, מה אתם צריכים לעשות? Demand a UI component style guide from your designer, אוקיי? כמפתחים, תדרשו את זה, תדרשו שזה יבוא בקומפוננטות, תדרשו שזה ידבר באותה שפה, כדי שאחרי זה תוכלו לגבות את זה אצלכם ולהשתמש בזה לאחר מכן. זה דוגמה לדיזיין סיסטם, שבסופו של דבר בעצם לסטייל גייד, שהעלינו למיוזיקו. הגדרנו ממש את הצבעים, וצבעים של הרקע, ואת הגדלים של הטקסטים, ואת כל הצבעים, זה האטומים למעשה. ולאחר מכן את כל ה... את הכל בעצם, איך נראה פילד, איך נראים סטייטים, וכו. יפה. עכשיו, יש כל מיני כלים שאפשר לעבוד איתם, במקרה הספציפי הזה עבדנו עם סקאץ' וזפלין, זה כלים שאתם עובדים איתם? מגניב. אז יש חבר'ה שמעדיפים לעבוד... יש חבר'ה שעובדים עם פיגמה, שמייצרת את אותו אפקט, בעצם בפיגמה גם אפשר לעבור לטאב אחר, שהוא בעצם... מה זה? אסנס. האסנס זה של... זה במקום הסימבולס של הסקאץ', אבל יש לנו גם עוד טאב של קוד, שזה בעצם במקום הזפלין. וזהו, אז אנחנו ספציפית עבדנו עם סקאץ', ולנו את ה-UI library לזפלין, וזהו, זפלין בעצם מאפשר לכם לקחת את הקומפוננטות האלה למי שלא מכיר ולראות את ההגדרות CSS'ים, להוסיף אותם אחרי זה לקוד שלכם, שזה נחמד. היום התחלתי לעבוד עם איזה מפתח ואומר לי, תעביר לי בבקשה את הקובץ PSD. אתה כבר לא עובד איתו. מה זה? יש פלאגין לפוטושופ. אז אני אגיד לכם למה... אז פיקססת לו את זה? אז פיקססתי לו את זה. אז אני אגיד לכם למה אני כן עובד איתו. כי אני בא ומעלה את זה לזפלין ואני אומר לו, תשמע, יש קטע כזה, זה נקרא זפלין, אתה יכול ממש לראות את כל ההגדרות של ה-CSS, זה קטע כזה, אתה לא צריך יותר לעשות סלייסים ולהוריד PNG'ים וכל מיני דברים כאלה של שנת 2010 כזה. איש. 1990. ואז הוא אומר לי, מה, אתה כאילו עושה אקספורט והכל כאילו מסמך של HTML ו-CSS? אמרתי לו, לא, כאילו עדיין צריכים כאילו פרונט-אנדים בעולם הזה. והוא אמר לי, מה, אני לא יודע לעשות פרונט, איך אני אסתדר וזה, בן אדם שעושה בקן. ואני כאילו בא ואני אומר לו, תשמע, תסתדר כאילו.
מערכות יחסים. כן, מערכות יחסים, אני לא יודע להסתדר, כאילו, רצית את העיצוב, קיבלת אותו. אין קסם שהופך את זה לעמוד וובי, אין קסם כזה, מה אני אעשה? אתה יכול לעשות כמה זאת? הנה רעיון לאפליקציה. מה? הנה רעיון לאפליקציה. מה, לעשות אקספלורט לזה? כולם מנסים לפתור את זה עכשיו, כאילו מי לא מנסה לפתור את זה עכשיו? אנימה בעיקר. אנימה, וגם ההוא של אבן וידן, מלא מנסים לפתור את זה. וויבפלו, וויקס, גם אין מנסים, כל מספטים, לא משנה. בכל מקרה, מה היה מצחיק באותו רגע? ואז פתאום כזה תוך כמה דקות הוא למד פרונט-אנד וכזה, תראה, יש לי פה עמוד כזה, אני כאילו שונא מפתחים, יותר חכמים ממני בהרבה. כי אני עשיתי קורס של 5 חודשים של פרונט-אנד, ואני כזה לא יכול להעמיד תוך שנייה HTML CSS, והוא כזה, הנה, כן, זה עובד, וזה גם באמת עבד כאילו. זה קפיצה הפעם הראשונה שהצטרכו לעשות שינוי. וזה הקטע, אנחנו כאילו חופרים על כלי ייצור ויכולים לדבר עד השנתיים, אני מדבר עכשיו על תעברו לזפלין, והוא כאילו בחצי שעה כבר אאוטווין בכל הידע שלו. בסדר, מערכות יחסים. מגניב. כן, אז תעבדו עם זפלין, ולאחר מכן, כמפתחים, אז רשמתי פה מצגת המקורית כאילו, שדוקומנט דה קומפוננט עם גיט, הבנתי שהסטורי בוק עושה את זה. כן. מגניב. אז זה מה שתעשו. והיה לנו גם אק מגניב כזה, שכל פעם שהעלינו לסקאץ' מהסקאץ' לזפלין, אז הם קיבלו פינג בסלאק. וזה היה ממש נחמד. הם יכלו לקבל כל עדכון כזה של הסיסטם, אז לגבות אותם. And then, iterated forever, זאת אומרת, מערכת עיצוב זה כאילו... מעודד. מה זה? מעודד. כן. לא, זה אורגניזם חי שכל הזמן משתנה, ואנחנו פה נפנה את הצבע, ופה נפנה את הקומפוננט, ותמיד זה, תמיד צריך להוסיף דברים. אז כן, iterated forever, וזה. מגניב. So why we need a design system? יפה, זה חפירה, טוב. סבבה, זה מאפשר חופש יצירתי בסופו של דבר, אתם יכולים ככה ממש כמו חתיכות לגו, לקחת ולהרכיב מוצר חדש ממשהו שלא היה קיים לפני זה. בסופו של יום אתם משקיעים בזה זמן, אבל זה גם חוסך לכם זמן, כי אם עכשיו הבאתם עוד מפתחים לצוות והם ישר ניגשים לדיזיין סיסטם וצריכים לבנות איזה עמוד חדש, זה יחסוך לכם המון המון זמן. זה ככה מוריד חיכוך ברמה של... כן, קיצר, גידור ספיק שהתכוונתי ש... פחות back and forth בין המפתח למעצב, וזה encourage collaboration. אתה נותן דוגמה רגע, סליחה. בטח. אתה נותן דוגמה ש-UI מוביל את ה-Design System. כן. אני לוקח אותך לעולם תיאורטי אחר לגמרי. קח אותי לשם. שבו מפתחים, מנסים להוביל את העניין של Design System, ו-UI נותן להם PSDים. רק דמיין את זה. זאת אומרת, אם אתה יכול קצת להתייחס לזה, כי זה גם מצב שקיים, כן. ואז אתה בתור מישהו בדב בא ואומר, היי, יש משהו שקוראים לו בדיזיין סיסטם, maybe you should use it. וזה יוצר סוג, סט אחר של אינטראקציה, סט אחר של בעיות, סט אחר של השלכות. סתם, כאילו, אני אשמח לשמוע את הטייק שלך על זה. כן. סליחה ש... זהו, אז כאילו, יוצא לך פה להתקל במעצבים עם מוטיבציה כזה. אפשר להרוג אותם, זה לא חוקי. יוצא לך להתקל פה, אני וארז מעצבים עם מוטיבציה, כי בא לנו שיש שיתוף פעולה טוב יותר עם מפתחים, כי בקצה זה נותן לנו מוצרים שהם יותר טובים. עכשיו, השאלה שלי אליך היא, או אליהם יותר נכון, אבל למה הם משתמשים בפוטושופ כדי לעצב UI? לא, זה לא עניין של פוטושופ, זה עניין של תפיסת דפים. לעומת תפיסת קומפוננטור, תפיסה של לתת לך 1920 ולהגיד תוריד אותו למטה, מאשר לתת לך קומפוננטור ולראות את הלייף סייקל של הפיור. מי אלה המעצבים האלה? זאת אומרת, מה... מה השמות? לא, לא, אבל זאת אומרת... נראה לי אין לך כמה. אתה מדבר איתי עכשיו על האוטסורס של מדינה? לא, אני מדבר איתך על ניסיון של לפחות... אני בתחום הזה של דיזיין סיסטם, וזה הכל שלי כבר איזה 5 שנים, ביזי. נכון, אתה לא... לא, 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 לא במקום הזה של להגיד, אלא במקום הזה שבאמת, בתור מפתח כל הזמן לבוא ולנסות, לבוא לעיצבו ולהגיד, תקשיבו, יש דבר חדש כזה, יש דבר דיזיין סיסטם, בואו נחשוב איך. ונתקל בהמון התנגדויות שדווקא באות מעיצוב. אז
עכשיו, זה לא בשביל, אתה יודע, להתנגע, שחס וחלילה להפריע לך. אני איתך לגמרי. זה שאלה נהדרת. פשוט יש בהמשך הוצאה של מפתח שהיה חלק מהמהלך. יובל, יש לי שאלה יותר... דווקא אני רוצה את האינפוט שלו כמעצב, שידמיין עולם שבו הוא מעצב, שדווקא לא מבין את הוואליו של דיזיין סיסטם ואיך הוא היה ניגש למעצב כזה, עכשיו, בסופו של דבר, יש לך מוצר, איזה מוצר זה במילה, שתיים? כל המוצרים שקיימים. סבבה. אז נגיד ועכשיו יש איזה סוג של פילד מסוים, ויש לי הפילד הזה אולי שש סטייטים שונים, פוקוס ופייל, ויש מה דברים שאפשר לעשות עם זה בסופו של דבר. אני מקפל את זה ב-42 מסכים, שבכל אחד יש וריאנט שונה, על כל הזה, פעם אתה רואה את זה עם שדה אדום, פעם אתה רואה את זה עם הודעת שגיאה, במקום לעשות לי פילד אחד בקומפוננטה, עם כל הסטייטים שלו, סתם כדוגמה. יותר מארגון אחד. אין בעיה, אבל נגיד ואתה רוצה עכשיו לעשות איטרציה לתהליך הזה, אז זה תהליך שלוקח המון המון זמן. נכון. אם אתה עכשיו רוצה לתקן את הפילד הזה פה ושם, ולתקן עכשיו את העדר פה, אז אם יש לך את הדיזיין סיסטם, אז כאילו תוך שנייה, טק, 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 בתוך הפיגמה. ואם זה בתוך ה-PSD, זה כאילו... למיין אותם בתוך מסכים זה שעות. אין בעיה. אז אני כמעצב לא רוצה לעבוד שעות. בסקץ יש להם לפעמים את הפילד הזה שמתחבא עם כל מיני סטייטים וסימבולים. אבל לפעמים בדליברי זה לאו דווקא מונגש כדיזיין סיסטם. אבל בסדר, אני פרטי מספיק, זה סתם רציתי לראות את הפייק שלך. אני חושב שכל אחד מאיתנו יענה לך. יש לי גם שאלה. יש שם איזה חלק במצגות, שנייה אני אתן לך, שאני ממש שומר כאילו. Demand a UI component style guide from your designer. Demand it. אתה חושב שכאילו אתה, אם אתה תדרוש את זה, נגיד לך לא, אין מצב, אין מצב? לא מכיר מעצבי. בפיגמה, אגב, וגם בסקטש, יש לך קטע כזה שכאילו, אם אתה בונה סימבל או קומפוננטה, זה כבר אוטומטית מתעד איזה כסף. אז יש לך כלי עיצוב היום שכבר חצי אוטומטי התהליך הזה. שאלה לנושא הזה, אם אפשר? בטח. אצלנו עובדים עם סקאץ' המעצבים ועם אינוויז'ן. כאילו הם מדלברים לנו את ה... זה לפרוטוקול. מעולה. לא, יש שם אינספק. כן, גם שם יש את האינספק וכל הדברים האלה. כן, אצלנו יש, בוא נגיד, בסופו של דבר מוצר, לפעמים מאות ואולי יותר, אולי גם אלפים של מסכים. אוקיי. כן, ואז עושים איזשהו שינוי בסטייל גייד. עכשיו קיבלו איזשהו מעצב שהגיע מאיזשהו קורס ראה דיזיין שונה, ורוצה עכשיו לשנות את המיין סטייל גייד של כל הדברים. אוקיי. האם יש איזשהו כלי שבעצם שהוא משנה במקום אחד, משנה את כל האלף דפים? אוקיי, אז סקאץ' אוקיי. לא, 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 אז בסופו של דבר, אם אתה בוא נלחוב. אבל אתה צריך פבלש אלף דפים. לא, לא. בסופו של דבר, שנייה, דיזיין סיסטם שהבסיס שלו נבנה נכון, אז הוא נבנה לצורך העניין, אם אנחנו מדברים על סקאץ', אז הוא נבנה בסימבולים, בסדר? את זה אני מבין, אבל הפיבלוש הוא שונה. שנייה, רק שנייה. אז לצורך העניין יש לי סימבול של הדר, או של כפתור מסוים, או של מה שנקרא נסטד סימבול, שזה סימבול בתוך סימבול בתוך סימבול בתוך סימבול. אם הוא בנה נכון את הדיזיין סיסטם, אז הדיזיין סיסטם מורכב מהמון המון המון סימבולים. ואם הוא משנה עכשיו את אחד הסימבולים האלה, אוטומטית זה שנה את זה בכל המסכים. משהו שואל בעצם, האם איזשהו דיפרנס שאומר בין דיזיין אחד לדיזיין שני שאומר בוא נעשה שינוי ובוא נעשה שינוי, לצורך העניין טופס. אז אתה מדבר בעצם על ורז'ן קונטרול של דיזיין? כן. אז יש לנו את אבסטרקט שמתחברת לסקאץ', שזה בעצם ורז'ן קונטרול של סקאץ' פיילס. זה הגיט פור דה דיזיין. כן, אז אם תעשו גוגל, אז אני כתבתי את הטוטוריאל הראשון בעולם לאבסטרקט. אבסטרקט. בורת שומעת? חפש את הכתבה ב-Hacking UI, Git for the Designers is here, Meet Abstract, זה שלי. תודה רבה. תשלח להם חשבונים. חשבונים? פה זה אירוע חינם. כן, 4 דקות? סבב. מגניב, טוב, אז אני אסיים. וגם זה עושה easier onboarding for new team members, סטיתי קצת לנושא, אבל חזרנו. בסופו של דבר, במסכים של מיוזיקו, המערכת עיצוב אפשרה לנו לבנות גם
B2C פלטפורם שדיברה בסטייל גייד מסוים, ו-B2B פלטפורם שדיברה בדיוק באותו האופן, והיה קל מאוד לבנות אותה. וגם עכשיו בנינו איזה עמוד נחיתה נגיד, אז גם זה היה מאותו סטייל גייד בדיוק, וזה היה מאוד עקבי. Keep it consistent, design system, it means that it keeps things consistent. So always have a design system in the mind. וזהו, אמיתי. Love and respect, חברים. יש לי ניוזלטר אגב. אני ממש אשמח אם תירשמו עליו. תודה רבה. אני עושה קורסים של UX. אני לא רוצה שתקחו את הקורסים שלי ב-UX, אבל הניוזלטרים שלי אולי יוכלו לעזור לכם לעשות חוות משתמש שזה יותר סבבה במוצרים שאתם עובדים עליהם, ואם אפילו זה קצת יעזור, אז למה לא? תודה. יש לנו עוד זמן לשאלות. עוד זמן לשאלות, סבבה. כאילו, עניתי תוך כדי, אבל אם יש איזשהו שאלות, כן. איך היית ממליץ להתחיל את הדיזיין סיסטם? להתחיל לבנות את כל הבייס קומפוננט שלך? נניח במעבר בין טכנולוגיה לטכנולוגיה. כן. סבבה, אני מדבר... או להגיע לעמוד מסוים, לראות מה יש לי שם, לבנות שם את ה... אז זהו, אני מדבר שנייה על הפרספקטיבה של המעצב, שזה אומר... אז אני מדבר שנייה על הפרספקטיבה של המעצב, שזה בעצם לקחת את ה... הקומפוננטות הקיימות כבר, להבין אם יש לי כבר דברים שאני מרוצה ומבסוט עליהם, ובעצם להתחיל לתעד אותם בסטייל גייד שאני מתחיל לבנות. זה עלה לך לשאלה? זאת אומרת, לקחת כבר את הייצוב הקיים, ואם הוא ממש גרוע אז לשפר ואז לתעד, ואם כבר יש דברים שאתה יכול להשתמש בהם, אז להשתמש בהם. לסטייל גייד, כן. ואז לעשות המעבר לקוד. ואז אתה אומר, צריך להיות עובדים אחרים, יש לך פה איזשהו אינפוט... זהו, אז העניין הזה של ממש נדידה של מוצר קיים ענקי למעבר של דיזיין סיסטם, זה משהו שלא התנסיתי אותו עדיין. אני אומר, נדידה של לקחת מוצר ענקי וסטפ ביי סטפ בספרינטים, להעביר אותו ל... לסטייל גייד אחד, זה משהו שכאילו לא התנסיתי בו עדיין, אז אני לא יכול לענות בשם... אני לא יכול להגיד בדיוק איך זה עובד, אבל אני בטוח שכאילו בטח אחר זה יכול לעזור. כן. שאלה, דיברת על הדיזיין סיסטם, הוא מורכב מהאטומים, ולא דיברת על כאילו, כן. זהו, אז פשוט אני די בטוח שאחריי דברו גם על אטומיק דיזיין סיסטם, נכון? כן. לא רוצה סתם להעיד, אבל בגדול... נגיד יש את האטומים, שזה הטקסטים או הכפתורים, אז אחרי זה יש לנו מולקולות, ככה הוא קורא לזה, מולקולות, שזה נגיד יהיה ממש הכפתור והסטייטים השונים של הכפתור. אחרי זה יהיה לך אורגניזמים, שזה נגיד, נגיד קומפוננטה כזאת של search bar, שיש לה גם כפתור וגם חיפוש וכל מיני סטייטים שונים שלה. מעל זה יש לנו templates, סליחה, מה יש לנו מעל templates? templates, templates. templates, templates. כן, אז במולקולות גם יש לך דברים כמו נגיד header, sidebar, דברים כאלה. לא, ואז אחרי זה יש templates שזה כבר העמוד עצמו, דף נחיתה, ואז pages, שזה כאילו דברים יותר נקודתיים, ספציפיים. סבבה? כן. לגבי... אני לגמרי יודע משהו על זה, כאילו, כן. על XD, Adobe XD. וואלה, כלי סבבה, מתקדם. משתפר. למה אני לא אוהב אותו? כי הסימבולים שלהם לא מגניבים. זה אדובי, ואדובי זה אי. נכון. אבל הפרוטוטייפינג שלהם חבל הזמן, יותר טוב משל פיגמה וסקאץ'. הפרוטוטייפינג המיקרו אינטראקציות. היה מיגרציה עם... זהו, אז בעצם המערכת של הסימבולים ב-XD, מניסיון שלי יכול להיות שהם השתפרו מאז, לדעתי הם לא, אז ה-nested symbols שיש לנו ב-sketch, או איך נקרא, components של פיגמה, אז הן הרבה יותר מורכבות ומעניינות ממה שיש לנו ב-XD למעשה. ב-XD זה כאילו תהליך כל כך מבאס, כל כך איטי, ככה שדיזיין סיסטם, לא עשיתי אף פעם ב-XD, אבל גם לא הייתי ממליץ... כרגע, ולא כי יש לי איזה אינטרס, פשוט אני לא אוהב את XD כרגע. תראים איזה כלי שדע... סליחה,
סליחה, אני מצטער, פשוט אנחנו חרגנו מהזה, אפשר גם לשאול את יובל במינגלינג, אפשר במינגלינג אחר כך, או בשאלות של המוצא. שלחו לי אימייל אם יש לכם עוד שאלות, ונשאר לזה. תודה.